יבגני פיליפנקו, משה דני עולים למצוא מספר אחד. מי ניצח במזרון אחד? אסף. יבגני? משה דלי? קדימה. רועי עמר, דניאל קורין מתכוננים במזרון אחד. רועי עמר, דניאל קורין. אני מבקש מכל מי שלא קשור לעלות ליציר העליון. כל מי שלא קשור לקרבות עצמם שמתחרו ומתכונן לעלות ליציר. חלוקת מדליות. במקום הראשון עודד ברל. במקום השני אסף פיטר. במקום השלישי אביב אפללו. עודד ברל במקום הראשון, אסף פיטר במקום השני. ואביב אפללו במקום השלישי. מי ניצחה בין דניסה לנטלי? דניסה? נכניס דרגל! נכניס סוגים, יפה! סגי ויהודה, לעלות למזרד שלוש. רועי ודניאל. רועי אמר, דניאל פורים, לעלות למזרד מספר. ליאור, אל תיתן לו להליך. אביב אפללו? קדימה. רועי עמר? דניאל פורים? ליאור, לא משנה מה, אל תעזוב את יד ימין, ליאור. ערן אקונין, ירון פורטר, מתכוננים במזרון אחד. ערן אקונין, ירון פורטר, מתכוננים במזרון אחד. נפתלי אוסקר, יוני אברמוב.